ועשינו מתחילים, התחלנו עם הריח פה, התחלנו עם תפיסה פה, עם הערמה, עם החניקה, כל זה בתפיסה. אבל הכי חשוב היה לתרגל שהוא ישתחרר, לנסה להשתחרר, אני הולך איתו. בכל מיני צורות, לא עוזב לו את היד, לא עוזב את היד, יפה. הרבה פעמים, הרגל רוצה להתפוס את הראש, נכון? ראש, הרגל. עם הרגל. אני עוזר לו, הנה, הופ, גם היד, גם הרגל. אוקיי? עכשיו קשה לו יותר. משחרר וחוזר עוד פעם לתרגיש שלנו. חוזר שלנו, תרגיש שלנו. הלאה. אפשר לעבור לצד השני, אבל לא היום.